אחד הדברים שנדרשים מהאדם הכי הרבה בעולם הזה כדי לקיים תורה ומצוות, והם מקשים על האדם, חז"ל אומרים שרב יוסף הוא היה סומה, סומה בר מינן, זה בן אדם עיוור. אמר רב יוסף, מרש הווה אמינא, בהתחלה הייתי אומר מאן דיימא לי, מי שיאמר לי שעיוור פטור מן המצוות, עביד נתו יום הטבה לרבנן. מי שיגיד לי שעיוור פטור מן המצוות, אני אעשה סעודה גדולה לחכמים. למה? כי הוא היה סובר שגדול מי שאינו מצווה ועושה, מי שמצווה ועושה. זאת אומרת, אם לא ציוו אותי ואני עושה, אז אני יותר גדול ממי שציוו אותו. אני אפילו לא ציוו אותי ואני עושה. אבל אחר כך, אמר רב יוסף, אמרתי, הפוך. אחר כך הבנתי שגדול המצווה ועושה מי שאינו מצווה ועושה. לכן אמרתי, מי שיאמר לי שעיוור חייב במצוות, עביד נא יום הטבה לרבנן. ובאמת נפסק בהלכה שעיוור חייב בכל המצוות כולם. הוא לא פטור מן המצוות, הוא חייב בכל המצוות כולם. ואפילו במצוות שניים מקרא ואחד תרגום, כתבו הפוסקים שהוא חייב, אמנם הוא לא יכול לקרוא, לכן כתבו שיצא ידי חובה בשמיע, כדין שומע כעונה. על כל הפנים, רבותיי, עיוור חייב במצוות. והוא הרוויח. מה? גדול המצווה ועושה ממי שאינו מצווה ועושה. אולי מישהו יגלה לי את הסוד הזה. למה? מה זאת אומרת? מה? בוא הנה, אתה מצווה, אתה עושה. אז אתה עושה כי ציוו אותך. וואלה, זה לא אמרו לו והוא עושה. תראה איזה גבר. מה אתם אומרים? ילד, אבא שלא יש ממנו קוסטה. אבא, כך. שזה נשמה. בלי שאמרתי לו כלום. אבא לא מתפעל יותר. אז למה? למה המצווה ועושה גדול יותר? אומרת הגמרא, למה המצווה ועושה גדול יותר? מכיוון שמי שאינו מצווה ועושה, אין לו יצר הרע. אין לו הפרעות. אתה לא חייב. כשאדם נהיה חייב, אוטומטית נוצרת התנגדות. כל עוד אתה לא חייב, אין לך התנגדות בכלל. אתם יודעים, תמיד מים גנובים ימתקו. אומרים לך כן, אתה עושה לא. אומרים לך לא, אתה עושה כן. יש קיץ, אתה רוצה חורף. יש חורף, אתה רוצה קיץ. בן אדם זה מדרוב. הכל הוא רוצה הפוך. וואלה, איזה חם היום. לכוח. אחר כך נהיה קר. וואי, איך אני שונא את הקור הזה. תגידי, אתה יודע מה אתה רוצה? אתה מחפוף. בן אדם לא יודע מה רוצה. נשוי? וואלה, איזה בעסה עם האישה הזאת. רווק? הרב, זיווג, זיווג. אשפוז, אשפוז. לא זיווג, זיווג. אשפוז אתה צריך. האדם לא אוהב את מה שיש לו, האדם אוהב תמיד את מה שאין לו. זה קטע כזה משוגע שיש אצל בני האדם. האדם לא יודע להעריך איפה שהוא נמצא. אז המצווה ועושה, למה באמת זה כך? יש לו התנגדות. הרב חיים שמואלביץ, עליו השלום, אומר בספרו שיחות מוסר, הוא שואל שאלה, אומר, אני לא מבין, שלמה המלך חכם מכל אדם, אבא שלו דוד המלך, רגל רביעית למרכבה, משיח השם, דוד המלך, והנה רבותיי, לפני מותו של דוד, אתם יודעים, דוד המלך עבר בחיים שלו מהמורות וכל מיני צרות ואיסורים, כל משבריך וגניך עליי עברו. אי אפשר לתאר, רבותיי, את האיסורים שעבר דוד המלך בחיים שלו. כל חייו היה נרדף, כל חייו. על ידי דואג ואחיתופל, על ידי בני ברית ושאינם בני ברית. חרדים, חילונים, אינדיאנים, מי שאתם רוצים, דוד המלך היה נרדף. אם זה מלך גת, אחיש מלך גת, אם זה גוליית הפלישתי, אח שלו, איש ביש בא להרוג אותו. אם אני יושב לספר לכם סיפורים על דוד המלך, מה שיש בחז"ל, אתם תתעלפו. אי אפשר להבין, רבותיי, שאדם יכול להישאר עובד השם עם כאלה רדיפות. וחמיב, שאול המלך רודף אותו כל ימה, והבן שלו אבשלום רודף אותו ולוקח את כל נשיו ובר מינן, לוקח אותם לעיני כל ישראל ועושה מה שעושה לעיני כל ישראל, דברים שאי אפשר להכיל אותם בשכל אנוש. ואת כל זה דוד המלך עובר. ורבו של שלמה המלך, שהיה ענק בתורה, אי אפשר לתאר מי זה היה. שזה היה, והוא קיללני קללה נמרצת. איי, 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 רבותיי, אותו איש עומד ומחרף ומגדף את דוד המלך לפני כל הסנהדרין, בזמן שהיה בורח מפני בנו. והוא קיללני קללה נמרצת, הוא חזל מה זה נמרצת, ראשי תיבות נואף, מואבי, רוצח, צוער, תועבה. איך תגיד למישהו נואף? תגיד לו רוצח.
מלך ישראל, צורר, אתה צורר, אתה מואבי בכלל, אתה לא ראוי לבוא בקהל השם, אתה תועבה. אתם יודעים איזה מילים אלה? מי יכול להכיל אותם? ודוד המלך בא אבישי בן צרויה ואמר, ברנה והסירה את ראשו. אמר לו דוד המלך, מה לי ולכם בני צרויה? והשם אמר לו כלל. אתה מכניס את הראש, השם אמר לו כלל. כאן דרג דוד המלך זכה להיות רבד רגל לבית המרכבה. זה שקילל דוד המלך, נו ברח לשמו, שימי בן גירה, והוא כן הכלל נמרצת מבחורים, בחורים זה שם של מקום, מי שלא יודע, שימי בן גירה מבחורים, אז אין בחורים, לא שהוא היה בחור, המקום שלו, כשהוא היה גר שם, קראו לו בחורים. הוא אומר לשלמה, לפני שהוא מת, דוד המלך קורא לשלמה המלך לפני מותו, הוא אומר לו, בואי נה, אני לא יודע לך, אני משאיר לך שני צבאות, אחד, אתה צריך להרוג את יואב בן צרויה, שהוא הרג שני צבאות ישראל, את אבנר בן נר ואת העמסה בן יתר, וישם דמי וישם דמי מיטה בחגורתו. אז אתה צריך להרוג אותו. למה? ורק שני שרי צבאות ישראל, את המסע בן יתר ואת אבנר בן נר, ואתה צריך להרוג גם את שימי בן גירה. למה? כי הוא קיללה נקללה נמרצת. ואז מה? הבטחתי לו שאני לא יהרוג אותו, אז מה, אתה מחפש נקמה? חס ושלום. דוד המלך, אומרים חז"ל, כאב לו על שמעי בן גירה שיבוא לשמיים, לא יהיה לו תקנה. אמר, חייב לקבל את העון שלו בעולם הזה ולא בעולם הבא. אם אני יהרוג אותו, חשבו שזה נקמה. אני לא יהרוג אותו. הוא חייב לקבל את העון שלו אבל. אני אוהב אותו ואני רוצה. והוא היה רבו של שלמה המלך. תעלו עצמכם, רבותיי, באיזה סדר גודל אדם ללמד את שלמה המלך, מה הוא צריך להיות. זה שמעי בן גירה, זה אדם גדול. כולם שם אנשים ענקיים. אבל נפלו, נפלו בדברים, טק, טק, ונגיעות. נפלו. טוב, דוד המלך נפטר לבית עולמו לחיי עולם הבא. והנה, שלמה המלך תופס את יואב, רוצה להרוג אותו. אתם קוראים את הסיפור, הוא ברח, אחז בקרנות המזבח, לא עזר לו כלום, שלמה המלך הרג אותו. אמר לבניהו ובן יהודה, תפגע בו ופגע בו. ואחר כך, איך הורגים את שימי בן גירה? זה רבו. זה לא, זה סיפור. אמר לו, תקשיב טוב, אתה נמצא בירושלים. אתה לא יוצא מירושלים כל החיים שלך. ביום שאתה יוצא מירושלים, אתה מת. טוב, אני לא יוצא. שמעי בן גירה לא יוצא מירושלים. ויום אחד, שמעי בן גירה הלך להביא את העבדים שברחו לו. יצא מחוץ לירושלים. שמע שלמה, לקח אותו, הרג אותו. שואל הרב, רב חיים שמואלביץ' עליו השלום, תגיד לי, איך אתה שלמה לוקח סיכון? הרי אתה חכם מכל אדם. איך אתה לוקח סיכון ואומר לו, תשמע, אתה לא תצא מירושלים, תצא תמות. אבא שלך ציווה אותך להרוג אותו, אולי הוא לא יצא. אומר, כמה זקנים וזקנות יש שלא יוצאים מירושלים. אז הוא לא יצא מירושלים, ואתה לא תהרוג אותו, ועברת על מצוות אביך. שאלה ברורה כבודו. תשובה. עונה הרב, נכון, יש הרבה זקנים וזקנות שלא יוצאים מירושלים. אבל אין אחד שיגידו לו לא לצאת ולא יצא. על שטות הוא יחפש לצאת. למה? מה, אסור לי לצאת? אני חייב לצאת. איך שאמרת לי אסור, נהייתי חייב לעשות הפוך. זה הקטע של האסור. בשביל זה רבותיי גדול המצווה ועושה, כי תמיד יחפש פרצה, אני פטור, אסור, אז אני אחפש איך מותר. יש לך שכר גדול. גדול המצווה ועושה ממי שאינו מצווה ועושה, רבותיי, ולזה קוראים הקרבה. אחד הדברים הכי קשים בעולמנו לאדם היא ההקרבה. שימו לב, לפני שהאדם נשוי, קל לו לעשות דברים בשביל ארוסתו, חברתו, משודחתו, חליפתו, תמורתו וכפרתו, איך שתקרא לה. כן, בסדר? הוא עושה את הכל בחינניות והכל. איך שהוא מתחתן? אני לא יודע מה לעשות, מה אמא שלי? מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות, מה עשית עד היום? לא הייתי חייב, חתמתי על הכתובה, נהייתי עבד. לא רוצה! פתאום נהיית חייב, פה נכנסנו לבעיה. כל עוד רבותיי, האדם לא חייב, הכל קל. איך שזה נכנס לקטע של מסגרת וחיוב, פה מתחילות הבעיות. שימו לב, יד לפני בר מצווה, אני מת להניח תפילין, וואי, תן לו להניח תפילין, הוא יניח גם בלילה, גם בשינה, גם בשבת. איך שהוא עשה בר מצווה? ביום הראשון, ביום השני, ביום השלישי, ביום רביעי, ביום החמישי. ביום השישי. זה כוח לזה כבר, ילדה. מתי נוריד את זה כבר? נתקה את מוסרותימו ונשליך ממנו עבותימו. הלו,
אחרי שבוע, שבועיים, שלוש, פתאום זה נהיה קשה. למה? אוי ואבוי לך, יום אחד תחסיר תפילין. למה? אני חייב? כן, אתה חייב. חייב? נהיה עול. עול? זה כבר יצר בעיה. רבותיי, ההקרבה זה דבר שקשה לאדם. לוותר על דברים, לוותר על רצונותיו, לוותר על תאוותיו, לוותר על, על פרטיותו ועל לא יודע על מה. כאן אתה נמדד עד כמה אתה בן אדם. עד כמה אתה גדול. רבותיי, הגדולה של האדם מתבטאת בזה שכמה שהוא מסוגל לוותר. כמה שהוא מסוגל להתנגד ליצר הרע. איזה הוא גיבור הכובש את יצרו. לכבוש את היצרים, לכבוש את התאוות. אני רוצה לאכול ואני לא אוכל. אני לא רוצה לאכול, אבל אני אוכל אם התורה אמרה לי לאכול. שימו לב איך זה בא לידי ביטוי. תראו, תקחו דוגמה. ליל הסדר קרב ובא אלינו בעזרת השם לחיים טובים ושלום בצעדי ענק. שימו לב, כל השנה אנשים אוהבים לדבר. וואו, וואו כמה הם מדברים. היום בדור שלנו, הגברים כמו האנשים של פעם והאנשים בכלל שברו את מהירות הכל. זה פשוט מדהים. אני הולך לפעמים להזכרות, ראיתם פעם לול של תרנגולים? נכנסתי פעם ללול, אני עושה להם שקט! צעקתי בתוך הלול, וואו איזה דממה, שלוש שניות, אחרי שלוש שניות, ככה זה גם בהזכרות, שקט נשים! שלוש שניות, מה לעשות? נשים, זה לקחו תשע עקבין, מה לעשות? יש להם הרבה דיבורים. אבל בליל הסדר, כל השנה אדם אוהב לדבר הרבה. כל השנה אדם אוהב לאכול הרבה. שימו לב, בליל הסדר יש עבודה פסח. פה, עבודה של הפה. פסח, זה פה מדבר, ויש עבודת פה, זה עבודת האכילה. שתי עבודות יש לנו בפה בליל הסדר. אחד זה לאכול את הכזיתים של המצה, של המרור, שתיית ארבע הכוסות, ויש כאלה, אני שומע אותם, וואי, איזה כבד הלילה הזה. מה? היי, כוח לכל האכילות האלה. אתה כל שנה תוכן, עובר איסור תוכן אחר תוכן, ביום חול ובשבת. אתה אוכל, לא פסיק פומי מגרזה. מגיע ליל הסדר, אי כוח. עכשיו, תגיד לו, טוב, ליל הסדר יש מצווה לדבר הרבה, דבר בסיפור יציאת מצרים. עייף, עייף, רק גם אתה נרקומן. מה נהיה? למה כל השנה אתה מפטפט? כתוב, חכם, רשע, תם ושאינו יודע לשאול. ושאינו יודע לשאול, את פתח לו. מה זה את? אתה. מה זה את? זה בארמית, אבל אומרים בלשון הלצה, את. בלילה הזה תהיה את, תהיה אישה. דבר הרבה, כמו אישה. פטפט, דבר! כל מילה שאתה מספר בסיפור יציאת מצרים, זו מצווה. ושימו לב, ידידיי. מצה, יש לה שיעור. במקסימום אדם יכול לאכול בשביל להגיע לשיח חומרות חמש כזיתים בליל הסדר. שתיים במוציא מצה, אחד כנגד מוציא, אחד כנגד מצה, עוד אחד בכורך, כורך אחד, ועוד שתיים באפיקומן, למה? אחד זכר לקורבן פסח, אחד לזכר למצה הנאכלת אמו. במינימום זה שלוש, אחד, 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 אחד מצה, אחד מרור, אחד כורך ואחד אפיקומן. שלוש. יש כאלה מחמירים, במוציא מצה שניים, אחד בכורך ואחד אפיקומן, ויש כאלה מחמירים את כל החומרות. חזק וברוך תהיה. מי שיוכל שש כזיתים יעשה עוד מצווה? לא. אפילו יותר מזה, יש כאלה אומרים בכלל שאחרי אפיקומן גם מצה אסור לאכול, וזה מצווה הלכה, אסור לך לאכול, כי זה אסור. אז אתה לא יכול לעשות יותר מצווה. תגיד, אם תאכל יותר מרור, זה יעזור לך? לא. תאכל 8 קילו חרושת, תדחוף בתוך האף, זה יעזור לך? לא. שתי 8 כוסות, זה יעזור לך? לא. עשית עבירה, אתה מוסיף על הכוסות. 4, אסור יותר מ4. מוסיף על הכוסות. בין הכוסות האלה, אומר מרן בשולחן ערוך סימן תף עין ב', בין הכוסות האלה, בין ראשונה לשנייה, רצה לשתות. אומר מרן, רצה לשתות, מותר מן הדין, אבל אסור מחמת שיש חשש שמה ישתכר, ולא יוכל לגמור את הסדר, לכן אין לשתות אלא לצורך גדול. יין! או דבר משקר אחר. לא ערק, לא קוניאק ולא ויסקי, בין הכוסות אסור. מה? הוא רוצה עכשיו לשתות קולה. מים, זה מותר בין הכוסות, אין בעיה. אבל שאר דברים אסור, יין אסור לשתות. יוצא 4 כוסות בלבד, זהו. זהו. אם כבר אמרתי את ההלכה, נמשיך אותה. לשתות בין הכוסות הללו, בין ראשונה לשנייה אסור. בין שנייה לשלישית,
בין שנייה לשלישית מותר. למה? זה כסמוך לאוכל או בתוך האוכל. וקיים מלן שיין שבתוך הסעודה או לפני הסעודה לא משקר. אז אין בעיה. בין שלישית לרביעית לא ישתה. למה? נראה כמוסיף על הכוסות. בל תוסיף, אמרו ארבע, מה אתה עושה חמש? וגם, עוד טעם שני, שמא ישתכר ולא יוכל לגמור את הסדר. רבותיי, שימו לב, אנחנו צריכים לדעת, בליל הסדר, מה שלא תעשה לא תוכל לעשות יותר מצוות. אבל תראו, כל מילה, שאתה תאמר בליל הסדר, בעניין אמונה, בסיפור יציאת מצרים, כל מילה מצוות עשה מדאורייתא. וכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. למה? הוא משובח. מצאת הרבה, מה תרבה? יהיה לך בטן גדולה. מה תרבה? אין, לא תרוויח. תרבה כוסות יין, תהיה מסתול על הכיפק. תרבה בסיפור יציאת מצרים, אתה תשתבח. אחרי זה משופח, אתה תהיה יותר לשמיים, יותר מאמין בשם, יותר נאמן לתורה, כי אתה מחדיר את זה ללבך ולליבות בני ביתך. עצום וגדול, רבותיי, עצום וגדול, מה נשתנה הלילה הזה? רבותיי, רק הנשאר הזה, תראו, סמרמרות בגוף, אני מרגיש לפחות. לא יודע, הלילה הזה יש לו תכונה של וואו. אני אגיד לכם את האמת, כל שנה, השם עדין, אני פה ליד ארון הקודש, כל שנה שאני קם בבוקר אחרי ליל הסדר, תחושה של החמצה. איזה מהר זה עבר. כל שנה. איזה מהר זה עבר. ולמה הייתי כל כך חייף בלילה, ריבונו של עולם? למה? תן לי כוח, אני מתפלל על זה, אני אומר לך, אני מתפלל כל הזמן לפני פסח, תן לי כוח, השם, שאני לא אעייף בלילה הזה, תן לי כוח, למשוך עוד ולחטוף עוד טיפה ועוד טיפה. מרן כותב בשולחן ערוך שבליל הסדר. שימו לב, רבותיי, ליל שבועות, רוב ישראל הולכים לבית הכנסת ללמוד כל הלילה. בליל השנה רבה, רוב ישראל הולכים ללמוד כל הלילה. זה לא כתוב בשולחן ערוך, וזה לא כתוב באף מקום. זה מנהג ישראל. אבל בליל הסדר, דבר שכתוב מפורש בשולחן ערוך, משום מה זה נאבד. כשאנשים שואלים אותם, מתי גמרתם את הסדר? 9:30. מה, התחלתם? איך גמרתם לפני שהתחלתם? 10. רבותיי, אם תלכו בבני ברק, בליל הסדר, בשעה 4 בבוקר, זה כמו בוקר. כולם הולכים ברחוב. גמרו את הסדר ב-4, 3:30, זה השעות. אתם אומרים, אנשים מסתובבים, חוזרים הביתה מבית חמי ובית אוריו. זה השעה בערך, 3:30-4. מרן כותב בשולחן ערוך, יספר ביציאת מצרים עד שתחטפנו שינה. אתם יודעים מה זה? אתה לא חוטף את השינה, היא חוטפת אותך. יעני, אתה מספר, מספר. אנחנו חוטפים את השינה. טוב, לילה טוב. מה לילה טוב? ספר, דבר, יקרא שיר השירים, יקרא את חד גדיה. כל הדברים האלה שבמעלות רבות, יקרא הסוד של רבי שמעון שמשון מאסטרופולי, מעלה גדולה ועצומה. כל מה שאתה לא תעשה בלילה הזה, ותרחיב בסיפור, ותספר לבני ביתך סיפורים על אמונה ועל קדושה, ועל יראת השם, ועל סיפורי מופת וניסים שנעשו לך ולאחרים, לא משנה. תספר על אברהם אבינו. זה גם מציאת מצרים. מתחילה עובדי עבודה זרה ובתנו, תספר מה היה אברהם אבינו בלידתו, ואיך נזרק לכבשן האש. תספר, מה שלא תספר, תדע לך, כל מילה זה מצווה. רבותיי, אנשים רוצים להגיע לידי מצוות. פה הנה, הלילה הזאת יכול לחטוף מצוות. מצוות עשה מדאורייתא. אי אפשר לעשות הרבה מצוות עשה מדאורייתא. ביום, מה, יש לך ברכת המזון, יש לך קריאת שמה, יש לך ברכת המזון, מה יש לנו? אין לנו יותר. צריכים לחכות לחג, שיהיה לך איזה לולב במצוות סוכה, ולולב זה רק ביום הראשון דאורייתא, שרים דרבנן. רבותיי, ליל הסדר. כל מילה, כל מילה מצוות עשה מדאורייתא. תחשבו על זה. זה פשוט אדיר לנצל את זה. אז מה אני אומר? תראו, כל השנה שמותר לפטפט, אסור לפטפט, פטפט בתוך חזרת השעץ מדבר. הוא לא יכול, הוא חייב, הוא לא חייב, הוא חייב לדבר, הוא לא משתלט על ההלכה. בליל הסדר, טוב, דבר עכשיו. לא, לא, אחי. גם כשאתה מדבר, דבר מהר, אחי. כשדבר מהר, למה אני... גמור, אחי. תראו אותו בחתונות, הוא יושב, פטפט, 12:00, מעריך תרחה, אוף, שדבח שמו. עם חברים, שאתה אומרת לו, בוא נלך, מה יש לך? מה את מהרת? בליל הסדר, הסתדר לו המוח, משהו זז לו. מה קרה? בגלל שזה מצווה, יש הפרעה. ככה זה, איפה שיש מצווה, יש הפרעות של יצרה. ככה זה עובד, תדעו לכם, זה החיים שלנו. כל מקום שתראה בו הפרעות, יש בו הרבה קדושה. וזה לילה שיש בו הפרעות, וואו, כמה הפרעות. זה הנה לנו, רבותיי. צריך להקריב מעצמי, צריך לאכול. אבל אני לא יכול לאכול, לא בא לי לאכול. לא, זה הבן חורין האמיתי.
הלילה הזה כולנו בני חורין. אתה יודע מה זה בן חורין? אחד בן חורין שעוסק בתורה. מה זה לעסוק בתורה? לא לעשות מה שאני רוצה, לעשות מה שהשם רוצה שאני אעשה. להתגבר על רצונותיי, לעשות את רצונו של מי שאמר והיה העולם. זה בן חורין. בן חורין זה אחד שמסוגל להשתלט על הרגשות ועל הרצונות שלו. ולעשות את מה שהשם אומר. אני לא רוצה לאכול, אני אוכל. אני לא רוצה לשתות, אני אשתה. אני לא רוצה לדבר, לדבר. ואז רבותיי, תדעו לכם אחד כזה. הוא מגיע למדרגה של צדיק, של גיבור, הכובש את יצרו. ואז יצרו מסור בידו. ואז האיש הזה נהיה שמח בחייו. תדעו לכם, מה שגורם אותנו לעצובים, להיות עצובים, זה אותו יצר הרע שמכריח אותנו לעשות דברים. כשאנחנו לא מצליחים לעשות אותם, אנחנו עצובים, אני רוצה את זה ואני רוצה את זה. אבל אם אין לך רצונות ורצון שלך הוא רק אחד, לעשות רצון השם, אתה הבן אדם המאושר עלי אדמות. אתה הבן אדם המאושר עלי אדמות. זה הבן חורין. אני תמיד שואל אתכם שאלה גדולה. אתה אומר לי שעם ישראל יצאו ממצרים, יצאו לחירות. איזה חירות זו? תגיד, איזה חירות יצאנו? תגידו את האמת. עבדים היינו לפרעו במצרים, נכון? אז מה היינו? עבדים. ומה אנחנו אומרים בהתחלת ההלל? הללויה, הללו עבדי השם. אז אתה עבדת עליי, הייתי עבד, נשארתי עבד. בהתחלה עבד פרעו, עכשיו עבד השם, אז מה ההבדל? אתה אמרת לי, יצאתי לחירות, יום העצמאות, זיקוקים, דגלים, פטישים בראש, אחי. מה אתה עכשיו? עשית העברת בעלות בדואר, מפרעו להשם. מה, ולעבוד את השם יותר קשה מפרעו. שמי שקם אצל פרעו בבוקר צריך איתו לידיים. אוכל לא צריך לברך. אוכל לא צריך לבדוק כשרות. יוכל נחש מהראש שלו. הכל מותר. מה אתה הפכת אותי לדוס, הכל אסור, אסור, אסור. מה, איזה בן חורין זה? מאיזה קו באה החירות? זה לא חירות, נשארנו עבדים לכאורה, לא? אין לך בן חורין למי שעוסק בתורה. רבותיי, הבן חורין זה לא אחד שעושה מה שהוא רוצה, זה אחד שמסוגל לעשות גם מה שהוא לא רוצה. הבן חורין זה אחד שרוצה משהו ומסוגל לא לעשות אותו. הבן חורין זה אחד שלא רוצה משהו ויעשה אותו גם כשהוא לא רוצה. לזה קוראים בן חורין. אני שולט על רגשותיי. אני שולט על הגוף ולא הגוף שולט עליי. אני רוכב. אני מחזיק במושכות ואני אומר מה לעשות. לא הלב מושך אותי, אלא אני פה, יש לי למעלה מוח, שבמוח משכנה של הנשמה, וזה ההוראות שהמוח נותן ללב, ואני משעבד את הלב. שימו לב, כשאנחנו מכים תפילין, הנחת תפילין, מה אנחנו עושים? אומר מרן בשולחן ערוך, צריך לכוון בשעה שמניח תפילין, על הזרוע כנגד הלב, ועל הראש כנגד המוח, שהם עיקר התאוות והמחשבות, ויכוון לשעבד לקדוש ברוך הוא את כל התאוות והמחשבות. זה מטרת הנחת תפילין. זרוע, מוח. זרוע הלב. ראש, מוח. לשעבד את המחשבות ואת הלב למי שאמר והיה העולם. כאן נהיית המלך. מלך ראשי תיבות מוח, לב, כבד. שליטה של מלכות. אני אגיד להם מה לחשוב, אני אגיד להם מה לעשות. אני, מי זה אני? הנשמה. אני זה לא הגוף, אני זה אני שמי זה הנשמה. זה יהיה ההוראה, זאת תהיה ההוראה. מה שאמר לי בורא עולם, זה מה שאני אעשה. הגוף רוצה, אני אומר לו, לא, אסור. אני רוצה לאכול עכשיו, לא תאכל. רבותיי, אני אשאל אתכם שאלה. ליל הסדר? ליל הבסדר. איזה ליל הסדר? זה סדר? זה ליל הבלגן, אני הייתי קורא לו. זה הלילה הכי בלגן שיש בשנה. איזה סדר? קם בבוקר, ביום י' ד', אדוני תאכל מהר חמץ, צחצח שיניים, יאללה, עוף. שרוף את החמץ. אחרי זה, טוב, בוא נאכל. אין מה לאכול מצה. חמץ אסור לאכול. טוב, נאכל מצה. אסור לאכול מצה. מה אני אוכל? תאכל דלל. ותאכל. אין מה לאכול. אז מסכן, כל היום לא אוכל. טוב, מגיע הלילה, הבטן שלו כבר, הוא שומע בבית כנסת ניגונים אל תוך הלילה. הבטן שואלת, מתי אוכלים? מתי אוכלים? בואי נעד, זה לא יכול להיות. תביא משהו. מה אתה אומר לה? בסקוט. שאני אגיד לך, תאכלי. מה אוכלים את הדיקטים האלה? תאכלי גם מסמרים אם אני אגיד לך. שקט! מגיע הביתה. נוטלים ידיים, מבסוט. יאללה, עושים קידוש, נוטלים ידיים. כמו כל שבת, נוטלים ידיים, יש אוכל. נוטלים ידיים לדבר שציבור לא משה. כזה שהוא חס כחפס. זה מה שאוכלים? נו, חתיכת עלי ירוק. עלי ירוק או עלי לניידת? אחד ושניים. קח את החתיכת כרפס, זה סור כזית. טוב, תן לפחות כזית. לא!
אסור, יש בזה בעיה, ברכה האחרונה, טובל במלח, פרט עבולות, ריבונו של עולם, איזה הטעם, איזה אחר, השם ישמור יציל, טוב, יחץ, יש שוברים את המצות, אולי אוכלים? אה שלי, תחזיר, מה תחזיר, שאני אכול, אין אוכל, מה אחר כך? כדי שהוא רץ כרפס, יחץ, מגיד, מגיד, עכשיו, תספר בשביל מצרים, איזה יציאת מצרים, אחי, אני מרגיש בתוך מצרים, אני במצרים עכשיו, כל הבטן שלי מתהפכת, תן לי לאכול, דבר, דבר! עכשיו הוא קורא את האגדה, יש כאלה קוראים את האגדה ככה, סיימנו, שאלת ידיים. הבול, מה אתה עושה? לאט לאט, אני לא אומר, חלילה, לא להכביד על בני הבית, אסור להמאיס עליהם את זה. קצב נורמלי, לקרוא את האגדה, כמה סיפורים באמצע, לא עכשיו התחיל להעריך, הרב אמר, צריך לספר. לא לספר עוד מעט, מישהו יזרוק הקפקף בתוך הראש שלך. תגיד לי מה אתה עושה, אתה מסנית עליהם את התורה? לא, גבול הטעם הטוב. לא להאריך מדי, לא לקצר מדי, אמצעי שלם. תגיד, אם אגדה לוקחת, אני תמיד אומר, אם אגדה לוקחת בקריאה נורמלית, לקרוא את כל האגדה מתחילתה ועד סופה, לא מתחילתה ועד סופה, כאילו מגיד, לוקח רבע שעה בקצב נורמלי, אז תעשה אותו 25 דקות חצי שעה, עם עוד כמה סיפורים, לא להאריך בסיפורים, סיפורים קצרים, קולעים, קליטים, פעם, נכנס, זהו, בן אדם מבין את המסר, וואו, איזה יופי, הלאה. תמשיך! תן לו להבין, תן לו להבין. הלחמן ידי אכלו אבטלה ברד המצרים. סכנים, אנשים קוראים את זה. מה זה? למה הביאו לו אגדה בסינית? הלחמן ידי, מה הוא אומר? צריך להסביר להם מה זה. זו הלחמן יהיה הלחם העוני שאכלו אבטלה במצרים. מה הוא משיך? כל דכפין יתה ויכול. כל מי שרעב יבוא ויוכל. כל מי צריך, כל מי שצריך יתה, יבוא ויפסח, יעשה איתנו פסח. השתה אחה עבדה, שאנחנו כאן עבדים, לשנה הבאה בני חורין. השתה אחה עבדה, לשנה הבאה בירושלים הבנויה. מה זה? עכשיו אנחנו עדיין עבדים. מה עבדים? עדיין גלות. לא יעזור כלום. שנה הבאה בירושלים הבנויה, ושם נאכל מן הזבחים ומן הפסחים, נעשה קורבן פסח כמו שצריך. אתם יודעים, היה פעם איזה אבא אחד, היה קמצן, מת, מחזיק מים, טיפה לא נוזל. אין, לא יוצא ממנו כסף. ימות לא ייתן כסף. פעם אחת, הבן שלו יושב בליל הסדר, יודע כמה אבא שלו קמצן, אבא שלו רואה עני, עובר את הכביש. פתאום הוא שומע את אבא שלו, אומר, יאללה חמד יד, יאכלו אבטנה, כל דצריך, כל דכפין, יתה ויכול. מה הפסקה באה אחרי זה? מה נשתנה הלילה הזה? ואחרי זה, עבדים היינו. אמר לו, אבא, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? אתה מזמין אנשים פתאום, וואלה, אתה רואה, אני אתה בורח. אני עזוב, אתה לא מבין כלום. אמר לו, מה? אבל כתוב אחרי זה, עבדים היינו לפרעה במצרים. למה פרעה היה אומר, היה מקיים? גם אני אומר, זה לא עולה כסף לדבר. אומרים, אז אומרים, כתוב, אני אומר, מה, אתה מבין, תבוא, אני אראה לך, באמת יבוא, אני אכנס, אני אתן לו בוקס, אין, פה לא נכנסים. איי, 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 אם אדם מסביר את הדברים ונותן לזה קצת נופך, והיא שעמדה לאבותינו, מחזיק את הכוס ביין ביד, מי זה היא שעמדה? מי זו היא? אז כתוב, היא זו השכינה הקדושה. והיא שעמדה לאבותינו, השכינה הקדושה, כל הזמן שומרת עלינו, והיא שעמדה. היא שעמדה זו התורה הקדושה. והיא שעמדה. והיא שעמדה לאבותינו, מי זה היא? היא בעצמה! עצם העובדה שמה? שעמדה לאבותינו ולנו, שמה? שלא אחד בלבד עמד לנו לכלותינו. מי זה לא אחד? אם הרבה גויים רוצים לקום לחלות אותנו, מה שקורה ביניהם, הקדוש ברוך הוא מסכסך ביניהם. גם זה רוצה לחסל אותנו וגם זה. בינתיים הם הולכים לריב ביניהם, ואז אין להם זמן להתעסק איתנו. מה עמד לנו ולאבותינו? שלא אחד בלבד עמד מחלותינו. זה מה שעמד לנו, שהם לא היה רק אחד, היה כמה רבו ביניהם, בינתיים אנחנו חושבים בשקט. אתם יודעים, בזמנו, אני לא אשכח את זה, אני זוכר את זה כשזה קרה. אני אומר לכם, לפני 35 שנה, 40 שנה, היה אדמו"ר מלילו ועליו השלום. היה קודש קודשים, היה בבני ברק. באו אצלו, אמרו לו, רבנו, יש מלחמה בין עיראק לפרס, מי שזוכר את המלחמה שהייתה ביניהם שנים, אמר יהי רצון ששתיהם יצליחו טוב טוב. אמרו לו, מה זאת אומרת הרב? הרב יגיד, שיצליחו טוב, שיוכלו אחד את השני ולא יפסיקו את המלחמה. אמרו לו, למה? אמר, כי תדעו לכם, איך שהם יפסיקו, הם יבואו על עם ישראל. ובדיוק ככה היה. איך שנגמרה המלחמה בין פרס לעיראק, סדאם חוסיין שם פיג'מה, העראקי הזה, לעסגת, לקח את המדע שלו, אתם יודעים מה זה מדע, את המקטר, איך קוראים לזה?
רגילה, לקח כמה שחטות והיה לוחץ כפתורים, שולח לרמת גן, איפה כל העיראקים, חברים שלו, שולח להם עמבה. 39 טילים. ראית את זה במוחש, ואיש עמדה. אבל היה אחד, היה שיקור, כל השנה דופק בקבוקים. דופק, אפילו מתחת המיטה הוא מחביא, קם בלילה, הוא מברך פעם אחת ביום על הגפן והפרי הגפן, למה הוא אין לו הפסק, הוא לא עושה הפסק ביניהם, הוא מחמיר. כל רגע הוא לוקח שלוק שלא יהיה הפסק. אז הבן שלו שואל אותו, אבא, מי זה והיא שעמדה? מי זה היא? הוא אומר לו, היא, הכוס יין. אני אומר לך, אם זה לא היה, אבל לנו על הזמן, איך היינו חיים? היא שעמדה לבוצינו בינינו. אתה לא רואה, אני מחזק את הכוס יין ביד, היא שעמדה. אבל זה צריכים לדעת, רבותיי. כשאתה ממחיש, כשאתה מספר, כשאתה אומר לבני הבית מה המעלה של יהודי, מה המעלה של אמונה, מה המעלה של אחד שמאמין בקדוש ברוך הוא, ברוך הגבר אשר יפתח באדוני, והיה אדוני מבטחו. אני למשל, אני אספר לכם סיפור, שכל שנה אצלנו בבית במסורת אנחנו מספרים את הסיפור הזה. כל שנה, בליל הסדר, זה סיפור שילדים מחכים שאני אספר אותו. איזה סיפור? יהודים, בליל הסדר, צורכי עמך מרובים, צריך לקנות, אין לך מוצרים, המוצרים הישנים נגנזים, צריך לקנות הכל חדש. אז אתה צריך לקנות קפה לפסח, וסוכר לפסח, ומלח לפסח, מלח גס ומלח עבה, ולקנות, אני יודע מה, תכשירים כאלה ואחרים, ומצות, ויין לליל הסדר, וחסה, ובשר, ודק, וואו, מה לא, צריך לקנות, צריך לקנות דברים. אדם רוצה לקנות בשר, צריך בשר כשר לפסח? הרב, תגיד, צריך כשר לפסח? לא, גם בשר לא כשר לפסח, אבל אתה יכול להשתמש בו. העופות לא קשורים לפסח, צריך להשתמש בו, אין שום בעיה. אלא מה? דווקא בשר לא מעובד. מי שכתוב עליו מעובד, דעו לכם, זה חמץ, בדרך כלל. למה? ההזרקות שעושים בפנים זה מכין חמץ. אז אם קנית בשר טרי, גם אם קנית לפני פסח, והשתמשת, שכחת, בכלל לא היה לפסח. לא צריך לקנות בשר לפסח, הכל בסדר. גם שמלחו אותו, אומר מרן שולחן ערוך, מלחו אותו במלח שלא בדוק מקמח, מותר להשתמש בבשר הזה בפסח. לכן בשר מותר. דגים, יש בהם בעיה. הדגים שהם, אלה, הפילטים האלה, שהם מתומים וסגורים, קחו כן כשר לפסח, כי ביתם כן יכול להיות בעיות אם זה בפסח. אבל בגדול, אני אומר, אדם צריך לקנות מלא דברים, אז הוא מגיע לפסח, וואו, מה אני עושה? שכאלה קונים נייר טואלט כשר לפסח. בסטול, אקונומיקה כשרה לפסח, הוא מחפש. שטויות והבלים, הרי עם אקונומיקה עצמה אני יכול לבטל לחם, שאילו פסול מחלילת כלב, אז הוא מחפש אקונומיקה כשר לפסח, רצפז כשר לפסח, אפילו משחת שיניים לא צריך כשר לפסח. כל התכשירים של האודם והתמרוקים לא צריך שיהיה כשר לפסח בכלל. לא צריך. כוסות, כוסות של פסח, כוסות חד פעמי, לא צריך כשר לפסח. כוסות חם, כתוב שטוב להחמיר בהם, למה הרבה פעמים יש בהם קמח. בנייר סופק צריך להחמיר, למה הרבה פעמים מצאו בהם קמח ושמים את זה לספוג, אוקיי. אבל אנשים לפעמים עושים חורות על המוח שלהם, וסתם, שלא נצטרך עוד. אני לא יכול להיכנס עכשיו לכל הפרטים. אבל אדם צריך להתכונן לפסח, אז הוא צריך לקנות מוצרים, אז זה כואב בכיס, בוא נאמר ככה, זה כואב בכיס, כאלה שגם אין להם. אז צריך הרבה אמונה. בניי, מראה מסכת ביצה, לבו עליי ואני פורע. תקנו צורכי שבת ויום טוב ואני פורע. תלווה ואני אחזיר. צריך אמונה. זה לא פשוט. היה איש אחד. היה כל שנה עושה ליל הסדר. הוא היה עשיר גדול. לא היה עושה ליל הסדר למשפחה, חברים. היה עושה ליל הסדר 400 עניים. מזמין אותם על השולחן שלו. 400 עניים. מן למה לאכול? כולם על השולחן שלו. ולא סתם סדר. בשר. הכל בשפע. הוא היה עשיר גדול. עשיר לעצמו. אני, פסח זה לעניים. כל דכפין יתה ויכול כמו שצריך. כולם יושבים על השולחן שלו. כולם אוכלים ושרים. מה נשתנה ועבדים היינו וחד גדיה ומה שאתה רוצה. היו יושבים עד 3 לפנות בוקר. כל שנה זה הגן עדן שלו. מחכה לליל הסדר להרגשה הטובה הזאת. והנה רבותיי שנה אחת. האיש הזה לא יכול לעשות את הסדר, אין לו כסף, נהיה נפל, מתגלגל עליו בסלו, מסכן, נהיה עני. מה יעשה? מתקרב פסח, אומר שלא תגיד לי, מה אני אעשה? 400 עניים ממתינים עליי, אני יכול להגיד להם לא? תגיד להם לא. אז תגיד להם כן, מה תביא להם? מה אכלו, חצץ? אין לך לעצמך. אמר, השם יעזור לי. פלל, בכה מקירות ליבו, בוא נשאר, תעזור לי, תתן לי איזה פתח שאני אשיג כסף, אפילו בהלוואה, תעזור לי. יום אחד הוא הולך בשוק, ורואה שיש שם מודעה גדולה עם חתימת של המלך. מה כתוב שם? האקדח של המלך, שזה אצלו בירושה מאבותיו, מצובץ יהלומים,
זה יש לזה ערך גדול בבחינת עצמו בשבחינת היעלומים, אבל מבחינה סנטימנטלית למלך זה בכלל שווה הון. וזה נאבד גנב. מי שיוכל לעזור ולסייע בחקירה, יקבל מהמלך מיליון דולר. מיליון דולר? מה זה מיישר לי את הגב? אבל על הזמן. אבל אין לי שום ידע בעניין. מה אכפת לי? הלך למלך, אמר לו, אדוני המלך, אני יהודי, אתה יודע, יהודים חכמים. אני רוצה להקים ועדת חקירה, לבדוק את העניין. חזק וברוך, בוא הנה. כמה אתה צריך מקדמה בשביל זה, בשביל הוועדת חקירה? לא, אדוני, אני מביא אנשים, יושבים, צריכים אוכל, אני לא יכול להביא אותם ככה על בטן ריקה. אמר, בטח, תביא להם בשר, תביא להם דגים. קח 200,000 שקל. משתבח שיוכל לעד. תראה, מקראו ואני הנה. הלך, קנה מצות, אמר לכל העניים, הכל אותו דבר כמו תמיד ויותר מתמיד. קנה יותר. אשתו אומרת לו, תגיד לי, מאיפה הכסף משוגע? אל תשאל לי שאלות. לאישה, כשאתה לא אומר אל תשאל לי שאלות, היא שואלת שאלות. כשאתה אומר לה, אל תשאל לי, היא רק מתחילה לשאול. אז זה נותן לה את החשק לשאול. מה? מאיפה זה? אישה, זה כמו גיגול של נקר. מאיפה? מאיפה הכסף? נו, תגיד לי, תגיד לי. אתה אומר לי? אתה אומר לי, תגיד לי. אתה אומר לך, אומר לך, קחתי את הבא, אומר לך. מאיפה? אתה שקר אותי. טוב. ספר לה את הסיפור. אתה משוגע, אני בורחת מהבית. אתה לא נורמלי. מה אתה, המלך יבוא, מה תגיד? הוא יתלה אותך על העץ, מה אתה עובד עליו? אל תדאגי, שעד השם כרפיים. שעד השם כרפיים, לך אבא, לך, לך, משוגע. עכשיו, אבא שלך משוגע, אני רואה אתה משוגע יותר מאבא שלך. לך. אמר להם, סדר, נחיה ונראה. יושבים בליל הסדר, העניים נמצאים. קדש ורוחץ, קרפס יחץ, מגיד רוחצה, מוציא מצה, שורים! המלך יושב בבית אומר, מעניין איזה ועדת חקירה עשה היהודי הזה. אני חייב לראות. כמה חכמים הוא הביא לחקירה. הוא מגיע, הוא רואה 400 איש עמו, כמו עשיו. איזה משוגע זה. זה לא ועדת חקירה, זה קרמלין, אני לא יודע מה זה, זה בית משוגעים. אומר, טוב, בוא נשמע מה הם פוסקים, מה הם אומרים, על מה הם מדברים. פתאום, איך משמיים, איך שהוא מגיע, כולם צועקים, הוא אומר הבעל הבית, אילו הוציאנו ממצרים ולא קראנו את הים, דיינו! אילו קראנו את הים ולא הבירנו בתוכו בחרבה, דיינו! המלך אומר, תראה, כל 400 איש בפה אחד החליטו שמי שגנב את הקדח שלי זה השר שלי לא פחות ולא יותר, קוראים לו דיינו. מה? אתם שומעים? היה לו שר, קוראים לו דיינו. הוא אומר, תראה, אפילו אחד לא אומר לא. זה הסכמה מקיר לקיר. דיינו! בוא נע. ותראה כמה פעמים חוזרים על זה. דיינו! דיינו! זהו. תפס את הסוס, אפילו נכנס בפנים. עלה, חזר הביתה. שעה אחת בלילה. תקראו לי את דיינו! אדוני המלך, הבן אדם יושן, מה דיינו? דיינו, איזה דיינו? הבן אדם בצל דיינו, יושן במיטה שלו כמו מת. לא מעניין אותי יושן, מת, תביאו אותו מת לפה גם, אני רוצה אותו פה. ההוא מסכן בא עם הפיג'מה שלו, כן, אדוני המלך, מה קרה? מה קרה? היהודים אמרו שזה אתה, 400 איש, לא אחד. או שתביא לפה עכשיו את האקדח, או שאני בורד לך את הראש. אדוני המלך, איזה אקדח? איזה אקדח? הלו! עכשיו, באמצע הלילה, תתלו אותו. איך שבאו להוציא אותו, טוב, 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 אני אגלה לך, כן, זה אני. מה שמך, תראה היהודים האלה. ולקח רק 200,000 שקל, 400 איש אוכלים, לא נורמלי היהודי הזה. איך לקח כזה זול? כזו ועדת חקירה לפחות זה מיליון שקל. איפה שמת את זה? אני אכפיתי את זה בעורבה שלי, תראה, תגיד שיכנסו שלוש פסויות בכניסה, שלוש פסויות שמאלה, זה חפוי שחר, שם שמתי, חפרתי, יש שם חתיכת דיק, תוציאו איזה שם. הלכו, הביאו. המלך אומר, אני לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי. 400 איש, אפילו אחד לא חלה, כולם דיינו, דיינו. תראו מה זה. נגמר פסח. אשתו של אדם אומרת לו, חג שמח, ואלי. בוא נראה עכשיו מה תעשה. עכשיו המלך יבוא, מה תגיד לו? מי זה הגנב? מה העלית בחקירה? פתאום, וואלה, זאת איזה פה מנחוז יש לך שדיברה? מגיע מחכבה מהמלך. אתה אהרון דוד? כן, אני. המלך קורא לך. אשתו. אשתו לעולם, בעלי. שם יעזור לך.
ניפגש בעולם הבא, נדאג לך לקדיש, השכרה, השכבה, מה שאתה רוצה. אז כן, זה הולך, וערכובתי דלת דן נקשן, כולו. קדימה עגלה, מגיעים עד לארמון. זה מסכין, הולך. הברכיים שלו לא יכולות לזוז. המלך אומר לו, כפרה עליך, בוא תביא חיבוק. חיבוק על מה, ריבונו שלו. תגיד לי, אתה יודע שאני כועס עליך? וואו, מלך כועס עליי, איך תדע מה הוא גילה. עבדת 400 אנשים לכזה דיון מפרך, וכולם צעקו באחד דיינו. לקחת 200,000 שקל על סעודה של 400 איש? היית אומר לי, מה זה, אני מלך? מה, אתה עושה ממני צחוק? קודם כל, מגיע לך עוד 800,000 על הסעודה. ועכשיו עוד 1,000,000 על התגלית. הוא לא מבין מה הוא אומר. אמר לו, כן, אדוני המלך, בטח, זה היה... זה לא היה עבודה פשוטה. עבדנו על זה ודנו עד שהגענו לזה, אדוני המלך, זה היה קשה, אל תחשוב, זה ישבנו שעות. התחלנו ב-8 ואתה באת באיזה שעה, 1 בלילה. שעות. שמעתי אתכם צועקים, דיינו, דיינו, הבנתי שזה השר שלי. הוא תופס את הראש ואומר, ריבונו של עולם, איזה, מה זה דרכי השם, לא יאומן, ואיך המלך הגיע בדיוק בדיינו. תראה שהוא היה מגיע, עבדים היינו. מה עבדים? בוא נהיה, הם לא נורמליים אלה. הוא בדיוק הגיע בזמן, הוא שומע, ובדיוק הוא הלך, והכל בסדר. נתן לו 1,800,000, והחזיר אותו הביתה עם משלחת של כבוד. שתורה חוזר בעלה, עם תיקים של כסף. מה עכשיו? אמרת למך שתפתור לו עוד תעלומה. לא, גברת, תשמעי מה היה פה. סיפר לה כמעט התעלפה. אמר לה, את רואה מה זה? ואבותיך באדוני, חסד לסובבנו. אני הלכתי עם האמונה שלי עד הסוף, תסתכלי איך השם לא יזניח אותי. כי לא יתוש אדוני עמו ונחלתו לא יעזוב. ראיתי גם זקנתי ולא ראיתי צדיק נעזב. תראו מה שזה. אדם מספר סיפור כזה בליל הסדר. פותח אותו, לא סתם. יש כאלה, היה פעם איזה אחד, בא לרב. אומר, באתי לגרש את אשתי. ולמה? עזוב, היא פושטמה. מה? פושטמה. אומר לו, מה זה פושטמה? זה הבלה, הבלה. אין לדעת, אני רוצה אישה חכמה. אני לא יכול, אני לא יכול. אני לא יכול עם טומטמות, אני לא יכול. אבל למה? אמר לו, הרב, אתה סיפרת בשבת בשיעור בדיחה, כן? כולם נפלו על הרצפה, אני צחקתי, נפלתי, לא הצלחתי להתפלל. בדרך אני הולך צוחק. באתי הביתה, כולי דלוק אש, לספר לי אשתי, כבר סיפרתי לה. אחרי שסיימתי, עושה לי, נו. מה נו? הבלה, תצחקי! מה תצחקי? מה תצחק בכוח? אז זה אישה, כבוד הרב. מה, איך אני יכול לחיות עם אחד כזאת? אומר לו הרב, זוז רגע, זוז. גברת, בואי הנה, אני אספר לך. סיפר לה את זה הרב, וזאת היא כה, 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 כה. מה לו, אתה רואה? אמר לו, עכשיו בכלל אני רוצה להתגרש ממנה. אתה רואה, ממך היא צוחקת, ממני לא צוחקת. כנראה שאתה שונא אותי. אמר לו, לא, אתה צריך להתגרש ממנה, צריך להתגרש ממך, אתה אבא, לא יודע לספר בדיחה. שכן, מספרים לך בדיחה, גם מספרים לך למה זה מצחיק. אז אתה מבין? זה בגלל ש... לך, מותק, לך. אתה יודע, משוגע, אתה לא יודע לספר. צריך לדעת לספר. כשאתה מספר, אתה צריך לגרות את השני. וואו, מה היה אחר כך? אתה משאיר אותו במתח. הוא דרוך, הוא איתך. אתם יודעים, אני סיפרתי לכם. אני בשבת הגדול, לא שבת הזאת, שבת הבאה, שהיא תהיה שבת שלפני הפסח, אני נותן שיעור בצהריים 3 שעות. שעתיים מלכות פסח, מההתחלה עד הסוף. אני אומר להם בעל פה את הכל. מההתחלה, מלכות בדיקת חמץ, עד סוף הסדר, וכולל דיני, קצת דינים של יום טוב. אחרי זה עוד שעה דרשה. מי שאמר לי, הרב, אין מצב. אין מצב, אני בן אדם שלא יכול לשבת. אמרתי לו, תבוא ונראה. ואחרי זה בא לי, אומר לי, הרב, זה פלא. ישבתי 3 שעות. אני לא מאמין שעבר 3 שעות, זה לא יכול להיות. לא קמתי פעם אחת. אני בן אדם שלא יכול לשבת. כי היה טעים לו. כי אתה צריך להטעים את הדברים, וצריך לדעת לקרוא את האנשים שיושבים סביבך, איך הם מרגישים שאתה מדבר. לכן, רבותיי, ללמוד, לקרוא סיפורים, לקרוא כל מיני מאמרים, כל מיני דברים שקשורים להגדת הפסח. כשהילד, בפרט הילדים הקטנים, הרכים, זה עיקר המצווה, והגדת לבנך, זה גולת הכותרת של הלילה הזה. והגדת לבנך ביום ולמור, בעבור זה עשה השם לבצאת מצרים. מה זה בעבור זה? כל מקום שכתוב זה, זה מראה באצבע. מה זה זה? לא אמרתי אלא בשעה שמצא ומרור מרונחים לפניך. אז זה מוחשי, הילד רואה, וואו, מה זה? הוא מתפלא, הוא, הוא,
הוא מתרגש, הוא לא מבין מה זה, הוא רואה שינויים, ואז הוא שואל שאלות, וכשהוא שואל שאלות, ויש עניין בשאלה דווקא, שימו לב, יש עניין לשאול שאלות בליל הסדר. מרן כותב בשולחן ערוך, אם יש לו בן, הבן שלו שואל אותו מה נשתנה את ארבע קושיות. אין לו בן, אשתו שואלת אותו. אין לו אישה, חברו ישאל אותו. אין לו לא אישה, לא בן ולא חברו לבד. ישאל את עצמו ויענה. מה? כשאני הייתי ילד, היה סרט בטלוויזיה, קראו לזה מסביב לעולם ב-80 יום. היה איזה אחד מדרוב, קראו לו פושפרטו. הוא היה צרפתי. אז היה שם איזה אחד עושה ככה לעצמו, איזה אחד קראו לו מיסטר פיקס. אז הוא עושה ככה, הוא שואל את עצמו שאלה, יס מיסטר פיקס? נו מיסטר פיקס. הוא שואל והוא מתרץ, הוא מקשה והוא מתרץ, הוא הכל. אתה שואל שאלה בין לסדר ואתה עונה? תגיד לי, מה קורה לך? משהו התפשמש אצלך? מה זה העניין לשאול שאלה? למה לך צריך לשאול שאלות? מה העניין בשאלה? תדעו לכם רבותיי ששאלה, אנחנו מגרים את התינוקות. הלכות בליל הסדר שאנחנו עושים זה בשביל שהתינוקות ישאלו. למשל, למה טובלים את הכרפס בתוך מי מלח? הבן שלך ישאל אותך, אבא, מה זה? בשביל מה זה? מה זה? זה ככה עושים. אתם יודעים מה זה מזכיר לי? פעם היה איזה ערבי אחד. הבנתי כבר, שאמרתי עם ערבי כבר הבנתי מכל, נכון? יש להם מלא שכל, בן פורת יוסף בכמויות, הם חלקים, יש להם עודפי יצוא של מוח. נכון? מלא. אז הערבי הזה, יום אחד הבן שלו אומר לו, אבא, מה יא אבני? מה זה? זה מטוס. איך הוא טס? וואלה, לא יודע. אבא, מה זה? זה מנוף. מה הוא עושה? וואלה, לא יודע. אבא, מה זה? זה יונה, איך היא עפה? וואלה, לא יודע. קיצר, כמו ששואל אותו, לא יודע. אמר לו, אבא, וואלה, אתה לא כועס עליי שאני שואל? מה פתאום? תשאל, וואלה, אם לא תשאל, איך תדע? עם אבא כמוך, איך הוא יודע? הכול הוא לא יודע. הוא שואל אותך שאלה, אתה לא יודע, אז מה אתה? תשאל, איך תדע? הוא שואל, אבל אין לו תשובה. ילד צריך תשובה. אני צריך לגרום לו לשאול. לכן אומרים חז"ל, למה טובלים את הכרפס במלח? שימו לב בשאלה, שבכל הלילות איננו מטבילין אפילו פעם אחת הלילה הזה, שתי פעמים. למה? כדי לגרום לך לשאול שאלה. שהילד ישאל, למה מטבילים שתי פעמים? אז אני אסביר לו שהטיבול שאנחנו טובלים ראשון זה בשביל שתשאל שאלה. והטיבול השני זה זכר לעתיד ולמרור שאיבדו את עם ישראל במצרים. והחרוסת ממה עשויה? ומה עשויה החרוסת? אומרים התוספות. במסכת פסחים דף קט"ז, כותבים התוספות. מה? עשויה החרוסת מכל הפירות שנשתבחו בהם ארץ ישראל. עם ישראל. עם ישראל נדמו לרימון, כפלח הרימון רקתך. עם ישראל נמשלו לתפוח, תחת התפוח הורתיך. צריך שיהיה בתוך החום, בתוך החזרת, בתוך החרוסת, רימונים, ותפוחים, ושקדים. שואל התוספות, למה שקדים? יש פסוק על שקד? אין פסוק על שקד. מדבר כתוב שם, כי שקד הקדוש ברוך הוא עלינו להוציאנו ממצרים. אחר כך תאנה, התאנה חנתה פגע. אז יש תאנים בתוכו. כל... רגע, אני לא מבין. אז החרוסת זה זכר למה? זכר לתית. נו, זכר לתית, אז מה זה קשור עכשיו שהפירות של החרוסת, שזה התית, יהיה עם ישראל? עם ישראל היו בתוך התית. כשהיינו במצרים, רבותיי, אנחנו עצמנו היינו בתית. הגענו למצב שאנחנו נהיינו כמו תית. אתה בתוך הציץ, אתה איבדת כביכול כבר את הנשימה. איך כתוב שם? בתשניק. אתה יודע מה תשניק? אין אוויר. להוציא מילה לא יכולים. לא יכולים להוציא מילה. אתם יודעים מה כתוב שם? כתוב שם שויהי בימים הרבים ההם וימות מלך מצרים ויענחו בני ישראל מן העבודה ויתעל שבעתם אל האלוהים. מה? כתוב בפסוק, רגע, תעשה לי סדר. ויהי בימים הרבים ההם, אוקיי. וימות מלך מצרים, נו מת, ברוך השם. מה שמו? מה כתוב בהמשך? ויענחו בני ישראל מן העבודה. מה? מה קשור? נענחו מהעבודה כי הוא מת? בגלל שהוא מת, תשמחו. אומר מרן הרב עובדיה, עם ישראל, כשפרעה היה חי, לא הרשה להם להתפלל, כי הוא ידע מה היו התוצאות. כשהוא מת, היה להם הזדמנות להתפלל. ואז הם צעקו וינחו בני ישראל עבודה ותעל שבעתם אל האלוהים. המחנק היה גדול במצרים, אי אפשר לתאר מה זה שם. היינו ממש בתוך עתיד כבר, נהיינו כמו עתיד, אנחנו כבר, עתיד ואני זה אותו דבר, כבר, אתם יודעים רבותיי, מי שישמע קצת סיפורים בר מינן מאנשים שהיו בשואה, שזה משהו שקרוב אלינו, אנחנו לא מכירים אנשים שהיו במצרים, מכירים את הסיפורים של חז"ל, אז אנשים שומעים, צריך להאמין בזה, אבל צריך לשמוע אנשים שהיו בשואה,
הם הגיעו למצב, רבותיי, שהם נהיו נטולי רגש. אתם יודעים מה זה נטולי רגש? הוא יכול לראות בן אדם, חותכים אותו לידו לחתיכות, לא יודע מה עושים לו, והוא כאילו לא קרה כלום. הוא איבד את עצמו, הוא נהיה בעצמו כמו חרוסת. הוא בעצמו. כן. רבותיי, אנחנו מטבלים באותה חרוסת, ואוכלים אותה עם המרור. גם המר הפך למתוק. בסופו של דבר, רבותיי, צצו וצרחו ותגדלי ותרבי ותבואי בעדי עדיין. גם ישראל עלה וצמח, רבבה כצמח חסדי נתתיך. הלכו וגדלו עד כי גבהו מאוד. וזה רבותיי העוצמה של הלילה הזה. עוצמה של מה שדיברנו בהתחלה, הקרבה אמיתית. שאני מוכן לשים הכל על השולחן. כל מה שיש לי למען אהבת השם. אין לי רצונות, אין לי חשקים, אין לי כלום. יש לי רק רצון אחד, לעשות את רצונו של מי שאהבה והיה העולם. יהי רצון. שאנחנו באמת נזכר, רבותיי, להמחיש את זה לעצמנו קודם כל, ולילדים, ולדעת שהשאלה זה דבר גדול מאוד. לגרות את הילד לשאול שאלות זה דבר גדול. אנחנו שואלים שאלות זה דבר גדול. התורה מחפשת שאלות, להבדיל מהנצרות, שהם רוצים לסתום לך את הפה שלא תשאל, כי אין להם תשובות. אצלנו בתורה מחפשים שאלה. למה? למה דווקא שאלה? מה העניין? בגלל ששאלה היא בונה. מי שלא יודע, למה קוראים לשאלה שאלה? שאלה זה מלשון משאלה. אני כל כך רוצה לדעת, ולפעמים יש בן אדם שאלה, זה יושב לו פה, וואלה, אני חייב, וואי הרב, יש מזל שפגש אותך. מה מזל? מה, מישהו מת? יש לי שאלה. מי שישמע שאלה, אז מה? זה בוער. הרב עונה לו, וואו, הרב, איזה יופי, תודה רבה. אין שמחה כהתרת הספקות. שאלה זה דבר גדול. תראו, דוד המלך אומר בתהילים, שיר למעלות, אשא עיניי להרים, מאין יבוא עזרי? אני נמצא בצרה, דוד המלך נמצא בצרה. מה הוא עונה? עזרי מאיים אדוני השמיים בארץ. אל יתן למות רגליך, אלינו שומריך, אני מראשון שומר ישראל, אדוני שומריך, אדוני צריך לדעת בניך, מה משהו שזה הכר? תגידו לי רבותיי, דוד המלך חס בשלום, שואל שאלה שילד קטן לא יענה עליה. שאל ילד, מאין יבוא עזרי? עזרי מאיים השם, השם יעזור. נכון, ילד קטן יודע? אז מה, דוד המלך בא לחדש פה חידוש? דוד המלך רצה להגיד לנו שאנחנו צריכים להמחיש לעצמנו. תשאל שאלה ותענה לעצמך. אתה בבעיה עכשיו. רבותיי, לחיות את זה, ככה. יש לך בעיה עכשיו? אתה תקוע באיזה עניין. תעמוד ותשאל את עצמך. מי יכול לעזור לי? רק השם. אז ממילא השם זה רק אתה, ואני בחסדך בטחתי. אני אתחנף לך, תעזור לי. כשאתה תקבע בין לבך, כמו שכותב בחובות הלבבות, שאין מי שיעזור לך חוץ ממנו, הוא יעזור לך. כשאתה תבטח על אחרים, ורק שבחו, ביי ביי, אני הולך. אני מוסר אותך ביד המקרה. אתה מאמין במקרה? סע, אני הלכתי. אתה מסתדר לבד? להתראות. זה כוח של שאלה. שאלה זה משאלה. מי שיראה בגמרה, איבעיה להו. מה זה איבעיה להו? נשאל לבני הישיבה. להו, לבני הישיבה. איבעיה להו. מה זה איבעיה? זו שאלה. מה זה איבעיה? מי שיודע מה פירוש המילה בעי, רוצה. איבעיה, רצו. נצרח להם, רצו את זה. זה משאלה. שאלה היא משאלה. אז זה כל כך לוחץ לי בבטן, אני חייב תשובה. זה מה שצריך להיות. כשיש לך שאלה גדולה, והתשובה היא גדולה זה, וואו, זה לא כמו שאני אבוא, אם אני אבוא ואספר לך סיפור, או סתם ככה, אגיד לך מאמר, זה לא יהיה אותו דבר כמו שאני שואל אותך שאלה, ואז אני אתן לך תשובה, זה יחקק בלבך. יחקק לך במוח. לכן רבותיי, נדע שאשרי אותו אדם, אשרי אותו אדם שמקריב את חייו ואת כל מה שיש לו למען השם יתברך, וידע לעצמו שההקרבה הגדולה הזאת, ודווקא בגלל הקושי, כשקשה לך, תדע לך, זה לפום צער האגרה, ובשביל זה גדול המצווה ועושה ממי שאינו מצווה ועושה. וזה ההקרבה הגדולה. כשאתה מקריב, תדע לך, אתה מתקרב לשם יתברך, ומי שהשם קרוב אליו, וואו, ודאי שהקדוש ברוך הוא ממלא משאלות לבו, ברלי הקדוש ברוך הוא משאלות לבנו, לטובה ולברכה, וכל אשר נעשה, נצליח, זכות התורה יגן עלינו וכל ישראל, אמן כן יהי רצון. כן, רבותיי, אני עדיין חוזר ואומר לכל הצדיקים שיושבים פה, שומעים אותי גם באינטרנט, בכל האתרים, ויבוא ישראל דרך האתרים. גם אלה שבאים משם, רבותיי, אני מדבר איתכם מלב אל לב. יש מלא משפחות שמתחננים ומשוועים וזועקים לעזרה. תעזרו לנו לחגוג את החג בלי להתבייש. רבותיי, אנחנו דואגים להם בכל הכוח. יש פה אנשים צדיקים שתרמו, יש כאלה שתרמו בשקל בלי שיודעים עליהם, אשרי ואשרי חלקם. אני מבקש מכל אחד לעשות מאמץ גדול על מנת לעזור להם. המשפחות הללו, ותדעו לכם,
הזוהר הקדוש יש לו מאמר שלם על מן דלא יעיב למסכנה, אומר הזוהר שמי שבחגים אוכל ולא דואג למסכנים, לוקח לשחו את כל האוכל, זורק לו על הפרצוף שלו ואומר לו, זה לא חגיכם ומועדיכם, שנאה נפשי, זה חגיכם, זה חג שלך, זה לא חג שלי, זה מועדיכם, שלך ולא שלי, לא שיתפת את העני איתך, אני לא רוצה לראות אותך. רבותיי, אין מצב, אין מצב שאנחנו נשב ונחגוג ונשמח ונאכל, ואני יושב שם ויאכל את הלחם דמעה, חס ושלום. לא יקרה, לא תהיה כזאת בישראל. אני מבקש מכל אחד פשוט להרים עצמע, להגיד הרב, אני לוקח סל, 500 שקל סל, ואני רוצה לעזור גם כן. עוד, יש מישהו רבותיי שרוצה להיות שותף עדיין, לעזור למשפחות, שמתן לך משאלות לבך לטובה ולבך פרנסה, שפע וצחה לך, זרע קודש בר קיימה, בקרוב בן זכה שקיימה ותתבח, אמן כן יהיה רצון.